שלום לכם וערב טוב. לפני שנמשיך בשידורנו, אנחנו עם הודעה חשובה לשמיניסטים ממכבי צעיר, סניף מכבים. חברת החדשות נפעמת, לא פחות, מהעובדה שסיימתם כבוגרים ללא הליך פלילי ומבלי שסגרו את הסניף. יישר כוח ובהצלחה בהמשך. סיימתם בהצלחה שאתם עדיין בחיים. סניף מכבים, כן? לא כל הבוגרים, רק סניף מכבים. אז רק רציתי להגיד, עלו והצליחו. תעשו את אבא לפה נרגש ומרוגש וגאה. כל הכבוד. יאללה מכבי. דבר אז בי נוגע כל נפלאות היום אז בי נוגע כל נפלאות היום אז בואי ואימתי לרגע עכשיו קרוב עכשיו קרוב כוכב נופל קרוב אלינו ושוב אליו נשים תפילות אור שתקוות עוטף אותנו זה לתמיד ולא יחלוף בכל דבר אז בי נוגע טוב, תשמעו כל השמיניסטים של מכבי צעיר שעכשיו אתם גומרים את ה... מה זה, משהו שלא יהיה שאתם גומרים, ניפחתם לי את המוח, תראו מה עשיתם לי עם השטויות שלכם, תראו, תראה, אל תגיע, תראו מה עשיתם לי. בכל דבר אז מי נוגע, כל נפלאות היום. אז בואי ואם לי לרגע, עכשיו. סניף... סניף מכבי? של ה... של מה? של... סניף מכבי, כן, שלום. שלום. שמעתי שאתם מסיימים... כן. שמיניסטים? כן, נראה לי. שמעתי שאתם מסיימים משהו, כן. אז אני רוצה לאחל לכם בהצלחה בסיום של הדבר. יופי, זהו, מה, קשה? לא, הייתי מבוישת. עצוב
אולי למדתי מזה משהו חשוב, כי בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. לבד בתוך כל הטירוף אני חושב איך שהזמן יכול לעור, אבל בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. שלום רב לכל השמיניסטים, עכשיו אתם מסיימים סניף מכבים, נכון? מכבי צעיר, שמעתי עליכם, אני יודע בדיוק על מי מדובר, זאת חבורה יחסית יוצאת דופן. יש מצב שאתם הקרם דה לקרם של העתיד שלנו, אתם בעצם הולכים להחיות את הגבייה שברגעים האלה, נשימותי האחרונות מתבצעות. אז אנא מכם, don't fuck it up! אור גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול, אני בא לימון. מה שטוב ולחיות להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה, אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. ואם יכולתי רק לזכור אחד יש את הדרך לעבור, אבל בסוף כשזה נגמר יש תשובה לכל דבר. אור גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול, אני בא ללמוד ממה שטוב ולחיות להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה, אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. סניף מכבים, אני מאחלת לכם המון המון הצלחה בהמשך, שתהיו שמחים, בריאים, זה הכי חשוב, תעשו חיים, לכו תתפרעו ותעופו על החיים. שלחת לכם המון אהבה. ביי. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה. לא לחפש מקום אחר, הגיע הזמן להשתנות, גם אם פספסנו תחנות אפשר לרדת, יש רכבת חזרה לשכונות, הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אישם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו כשהבן קורא אצילו, אבא שבשמיים מגיע אפילו, אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח, מושיט ידו לעזרה ונותן ברחמיו את הכוח לתקן ולשוב אליו. לברוח אז מאחת, אם כבר לקחת אז לקחת בשביל לתת, וזה הזמן להתקרב, לא לפחד מהכאב, ואם לתת אז כבר לתת מכל הלב. הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא אישם הרחק בקצה. זהו, סיום כפר עליכם שמיניסטים, מכבים, מכבי, מה קורה? שיהיה לכם בהצלחה, עלו והצליחו, כפר עליכם. ונותן ברחמה את הכוח לתקן ולשמור.
שוב אלינו שעשינו משהו רע. הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח, מושיט ידו לעזרה ונותן ברחמה את הכוח לתקן ולשוב אליו. תעורר, עזוב הכל, התגבר לשוב הביתה.